לנהל את הערים המורכבות של היום הולך להיות האתגר של המחר. מחקר אמריקאי טוען כי שליש מעומס התנועה בתוך אזורים עירוניים נגרם על ידי נהגים המחפשים מקומות חנייה. דמיינו שהיה ניתן להקל על החיפוש אחר חנייה ולשפר את איכות חייהם של התושבים והמבקרים כאחד, וכל זאת בפתרון טכנולוגי אחד. הכירו את החיישן החכם של NovaSens. החיישן של NovaSens מותאם לשימוש חיצוני, מותקן בפשטות, ללא קידוחים, אינו דורש תחזוקה ומותאם לעבודה לשנים רבות. החיישן של NovaSens מספק פתרונות לאזורים אורבניים, חניות עירוניות, מרכזים לוגיסטיים, מגרשי חנייה פתוחים בתשלום וגם כאלו שלא. החיישן משדר לנקודת איסוף מידע, ומשם לענן ולתוכנת הניהול המפקחת על הכל. וזו רק ההתחלה. החיישנים של NovaSens יכולים לשמש לעוד הרבה יישומים לפי הצורך. מעקב אחרי מפגעי רעש, הצפות, זיהום אוויר, או אפילו גובה אשפה במיכל. NovaSens משמשת כ-one-stop shop, ומספקת ללקוחותיה את כל מערך ההפעלה במלואו. החל מהסנסור, דרך הגטווי, ענן ושירותי אחסון, ועד לממשק המשתמש למנהל מערכת, כמו גם אפליקציה לשימוש האזרח. NovaSens, פתרונות מתקדמים לעיר חכמה.